ארבעבי. כן, אהב. לפני שאתה ממשיך. כן. אמרתי להפיץ תורה בעם ישראל, כי אתה יודע, היום זה יום תקיפתו של הרב משה צוריאל, זכר צדיק לברכה. לא כל כך מוכר וידוע. שעלבים. שעלבים, בדיוק. אבל היה תמיד חכם. אוצרות הגר"א, אוצרות התורה, אוצרות כל הספרים האלה. הוא עצמו היה אוצר גדול. אבל חוץ ממה שהיה לו, הוא היה בעצמו אוצר שכל מחשב היה מתבייש ממנו. עם זאת, הוא כל עניינו וכל מחשבתו הייתה להפיץ תורה בעם ישראל. ואני זכיתי לקבל עם הלוקמפיין טלפונים בעקבות זה שאני מדי פעם עולה לשידור פה, לשידור שם. והיהודי מבוגר ונאמר, ברוך השם זכה להאריך שנים, התקשר אליי ומחזק אותי, וטוב שאתה מדבר, וטוב שאתה פונה לעם ישראל, והתורה צריכה בראש אומיות ייתן קולה. היום זה יום הסתלקותו, ולוואי נזכה כולנו להמשיך את הדרך המיוחדת שלו בתורה, גם בגדות של תורה, גם בהיקף של תורה, גם בעומק של תורה, וגם בהפצת התורה. אמן. נכון, בישיבה הוא היה מגיע, וכל דבר שהוא היה אומר, הוא היה נותן לך סימן לזכור על איזה דף זה היה. איזה מסף. הוא היה מחכה, פה הוא אומר לך לא, אז התשובה זה בדף למד א', וכל דבר הוא היה, זה היה מדהים, פשוט מדהים, היה נותן לך דרכים יפות וקלות לזכור את התורה. עזרת כן. השם. והוא זכר, לא היה דבר שלא ידע. כן, ממש. נזכה. צריך גם להזכיר שהוא בגיל צעיר עלה לארץ, עזב את הכל, אמר, אנחנו בדור של עלייה לארץ ישראל, צריך לעלות לארץ ישראל, לעשות את העבודה, זמן הגאולה עכשיו, כך צריך לעשות, וכך הוא עשה.